הסאונד עובד? כן. אוקיי, מעולה. שלום לכם, אני יאיר לרנר, וזהו סיפורו של הלל רוזן. הלל היה ילד ככל הילדים, ילד שאהב כלבים, שיחק עם כלבים. הוא בעצם, כמו שהוא אומר, הוא אהב לראות את העיניים דרך המבט שלו, עם האהבה שלו אל הכלבים. הלל לא ידע שהוא פיתח כישרון בלתי רגיל לאילוף של כלבים. הוא הלך לקורס מאלפי כלבים, לא עם ציפיות גדולות, רצה קצת ללמוד יותר על האהבה הגדולה שלו. ושם ההתקדמות הייתה מטאורית. המרצה שלו לקח אותו לעבוד אצלו בכלבייה במהלך הקורס. עם תום הקורס הוא לקח אותו כמאלף ראשי לכלבייה שלו. הלל היום הוא גם מדריך אילוף בקורס של וינגייט, הוא גם מאלף פרטי. הוא רואה בחיים שלו סוג של שליחות וייעוד ליצור שפה משותפת בין בני אדם וחבריהם הכלבים. אולי אני משוחד, אני חבר שלו, אבל בכל זאת אני חושב שיש כאן משהו בלתי רגיל, סיפור יפה ונוגע ללב.